מאז ומתמיד נדדו מעל ישראל. בתנ"ך אפילו אם מסתכלים, כתוב ממש את השם של הגור. זאת אומרת שהוא נראה בישראל הרבה מאוד שנים. אבל אולי היה עוצר פה, בעמק החולה. גידולים. אז הבוטנים זה היה גידול העיקרי, אבל גידלו פה גם תירס וחומוס ואפונה. עד היום בעצם זה מה שמגדלים פה, וכל הזרעים האלו זה ממש מעדן בשביל העגורים. הם מאוד מאוד אוהבים. ברוסיה ובמדינות צפוניות הם אוכלים יותר מזון מן החי, אם זה טוב. עכשיו יש עם זה קצת בעיה. העגורים היו בהתחלה באים בסתיו, כל השדות פה אחרי קציר. זאת אומרת, אתם רואים שיש להם אדום פה בראש? אין פה נוצות, זה אור, והוא סמוק כמו שאנחנו מסמיקים אור אדום. אז זה כל הזמן משתנה. אם הם פוחדים או מתרגשים, אז לפעמים זה אדום יותר או אדום פחות. יש את זה רק לבוגרים, רק להורים, אין את זה לצעירים. ככה גם הבוגרים מסמנים לצעירים מתי לאכול. הם מורידים את הראש, מתחילים לאכול, והצעירים רואים כזה אדום, זה סימן בשבילם להוריד גם את הראש ולאכול. ראיתם שנסענו, הם לא מפחדים. מה שקורה, העגורים התרגלו לזה ש3 פעמים ביום נכנס טרקטור ומפזר להם אוכל. אז היה פה חקלאי אחד, זה שהמציא את העגלת מסתור, הוא גאון, כי הוא היה מאכיל אותם כל פעם, ואמר, איזה יופי, איך אני קרוב אליהם, למה שלא יבואו אנשים יהיו גם קרובים. ולכן הוא המציא את עגלת המסתור. עכשיו תראו, מאז שהתחילו להאכיל אותם, העגורים התחילו להרגיש בנוח, כי פתאום הביאו להם הרבה אוכל ויש להם את המים, את האגמון ליד, ומה שקרה זה שיותר ויותר עגורים החליטו להפסיק את הנדידה לאפריקה ולעצור פה ולהישאר פה. עכשיו מעל ישראל נודדים בסך הכל 100,000 עגורים. שליש מהם כיום נשאר פה בארץ. כל העגורים שאנחנו רואים פה זה בערך 30,000 עגורים. כמות 30,000. תחשבו שזה שליש מכל העגורים שנודדים מרוסיה לאפריקה. הם נשארים פה כל החורף. בסוף החורף שהתחיל האביב, הנדידה תתחיל. ואז התחילו להגיע מאפריקה עגורים שהיו באפריקה, יהיו פה גם קצת, והעגורים האלו יתחילו לעוף לרוסיה, הם קצת עפים, לא כולם ביחד. ובסוף האביב, בסוף חודש אפריל, כולם כבר יעזבו, לא יהיה פה אפילו עגור אחד. בקיץ אין פה עגורים, כל השטח הזה ריק. ואז בשנה הבאה שוב הם מגיעים. כל שנה אותו דבר, זה מדהים, הם לא מפספסים, ממש יפה לראות. לכן אם רוצים לבוא ולראות את העגורים האלו ככה, מומלץ רק בחורף, כי אחרת מפספסים. בסתיו רק כשהם מגיעים עוד לא נותנים להם אוכל, מתחילים לתת להם אוכל רק כשמתחיל החורף. אז גם אם באים לפה בסתיו, לאגמון לא רואים אותם ככה בכמות כזאת, אלא רק מחודש דצמבר. מחודש דצמבר מתחילים לתת להם אוכל ואז הם פה. אתם שומעים את הקולות שלהם, בעברית קוראים להם עגור.
בגלל הכל, אגור, גור, גור, גם ברוסית, ז'וראבל, ז'וראבל. אגור, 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 אגורים. ובצרפתית קוראים להם לגור. גם בגלל הגור. בלטינית גרוס, גרוס. וביפנית צ'ורו. כן. בערבית קורוקי. כל שפה יש את הקר. נכון. עכשיו, אף אחד לא תיאם בין כולם. כל מדינה החליטה לקרוא ככה לגור, כי מסתבר שהקולות שהם מפיקים הם הכי בולטים. אי אפשר לפספס אותם. תראו, מהגשם האחרון נוצרה פה שלולית. נוצרו פתאום הרבה שלוליות פה בשטח. הרבה מאוד מים, וזה טוב לעגורים כי הם יכולים לשתות פה. אתם רואים איך הם שותים? והם לא חייבים ללכת לאגמון לשתות איפה שהיינו קודם. הם יכולים לאכול, וליד האוכל יש גם מים. האם אין גשם? אם אין גשם, הם אוכלים, יש בתוך השטח הזה תעלת מים. הם הולכים, שותים בתעלה, או שהם הולכים לאיפה שהיינו קודם, גם משתים. אבל עכשיו זה טוב להם, כי יש להם פה קרוב הרבה מאוד מקומות לשתות. הגשם חזק, זה לא מפריע? לא מפריע להם, הם ממשיכים בשלהם עם הגשם. אנחנו עושים סיורים גם כשירד גשם, כי יש פה גג. וזה מדהים לראות שהעגורים ממשיכים, אין מה לעשות, אחרת בטבע לא יכולות במבול גם אתה. כן, אין מה לעשות, ככה כל החיות. הם אולי יותר יהיו צפופים אחד עם השני ויגנו, אבל הם ממשיכים לאכול כרגיל. בישראל אבל אין הרבה גשם, אז לא כל כך מפריע המטוסים האלו. אבל המטוס לא עף פה, כי זה גם מסוכן, אם פתאום הגור עף, המטוס יכול לעשות ממנו. טוב, אנחנו נתקדם, הזמן לאט לאט עוזר.